חושבת שמה שאני עשיתי בעצם מתקשר למה שאתה אמרת, כבוד הנשיא, כי אתה אמרת שכשאנחנו קוראים את הסיפורים הגבריים על נשים, אז אנחנו מקבלים תמונה מעוותת מאוד של נשיות. עכשיו צריך לזכור, אני כותבת על התרבות היהודית, אני כותבת מתוך ועל התרבות היהודית. התרבות היהודית כולה הייתה עד לא מזמן, הייתה תרבות פטריארכלית. לא בגלל שהיהדות יותר פטריארכלית מתרבויות אחרות, כל התרבויות עד לא מזמן היו פטריארכליות. ועד היום חלק מתרבויות העולם, ברוך השם, לא במדינת ישראל, לפחות לא אצל רוב הקבוצות, הן פטריארכליות. עכשיו, מה זה אומר תרבות פטריארכלית? אפשר לתת לזה הגדרות אקדמיות, מדעיות, מפה עד להודעה חדשה, אבל תרבות פטריארכלית בקיצור, העולם שייך לגברים. הכל שלהם, וגם הכסף שלהם, והקרקע שלהם, והחוקים שלהם, וגם התרבות, וגם הכתיבה, זה שלהם. וידיעת קרוא וכתוב, האוריינות היא שלהם. עכשיו, מה שאני עושה בעצם, כשאני דולה את הסיפורים מתוך התרבות היהודית ויוצרת מהם את הספרות שאני יוצרת, בשבע אמהות עשיתי את זה באופן ישיר, אבל בכל הספרים שלי בעצם אני דולה סיפורים קדומים מהתרבות היהודית ויוצרת ממנה את הספרות שאני יוצרת. אני מתעניינת בסיפורים סודיים, אני מתעניינת בסיפורים לא של הקבוצות ששלטו בהיסטוריה, אלא להפך של הקבוצות המפסידות. ובשבע אמהות עשיתי את זה באופן הכי ישיר לקבוצה המפסידה הגדולה ביותר, לנשים. משום שרוב הסיפורים שנכתבו הם סיפורים פטריארכליים. וכשאנחנו פותחים את התנ״ך, בשבע אמהות אני מדברת על התנ״ך, כשפותחים את התנ״ך לא צריך הרבה להאמין כדי לראות עד כמה ברובו הוא פטריארכלי. שושלות זה דבר פטריארכלי. מה זה שושלת בתנ״ך? פעם היה גבר שהוליד גבר שהוליד גבר שהוליד גבר. איפה שמעתם סיפור שפעם הייתה אישה שהיא הייתה עקרה והיא באה והיא פגשה נביא, והנביא אמר לה, יהיה לך נס ואת תלדי בת? בת? בשביל בת בכלל צריך נס להתגלות? ברור, צריך נביא? בכלל, איפה כתוב לנו, איפה כתוב לנו על בנות שנולדות בתנ״ך? אין דבר כזה. דינה, כולנו יודעים גם למה כתבו שהיא נולדת. אתם יודעים שהשאלה שהכי שואלים אותי באמת, אני לא מפנטזת כאן, השאלה שהכי הכי שואלים אותי כשאני מלמדת תנ״ך ספר בראשית, כל הזמן, בתדמה, לא בהקנתה, אומרים לי, תגידי, יוחי, איך העולם התרבה? איך העולם התרבה? נולדים רק גברים, איך יכול להיות? רק גברים נולדים. זה עולם פטריארכלי. כשכבר כתוב לנו על נשים בתנ״ך, זה כתוב מנקודת מבט גברית, אנשים בתפקידי משנה. מה שעשיתי בספר שבע אמהות, לקחתי, ממש לקחתי, הייתי יותר בלשית של סיפורים מאשר של סופר, צללתי לתוך התנ״ך, וזיהיתי סיפורים שסיפרו נשים על נשים בתנ״ך, זה היה הקריטריון, סיפורים נשיים על נשים. מסתבר שלא רק היום, גם אז היו לנו נשים שסיפרו סיפורים. אגב, גם בעולם הפטריארכלי שהיה כולו גברי, נשים יצרו תרבות, אלא מה? רוב התרבות לא שרדה, משום שמי שערכו ומי שכתבו ומי ששמרו היו גברים פטריארכליים. אבל זה אחד הדברים הגדולים בתרבות שלנו וגם בתנ״ך. גם בתוך התנ״ך הפטריארכלי שרדו סיפורי נשים.